איתנו עכשיו חבר הכנסת יצחק קרויזר ממפלגתו של איתמר בן גביר. שלום לך. שלום וברכה. אתה עצמך אח שקול, אולי ספר לנו תחילה את הסיפור שלך והשכול. אז אחי הגדול סרן שלמה קרויזר באמת היה מ"פ בגדוד חרוב, והוא נהרג בתאונה באמת במהלך השירות הצבאי לפני 14 שנים. ומחר, יחד עם כל המשפחות השכולות, נגיע לבתי העלמין ובאמת נתייחד קצת, לזכר, נפגוש את החברים, את החיילים, את המפקדים. אבל אני חושב שהיום הזה הוא יום שהוא יותר יום ממלכתי, יום לאומי. הוא פחות היום של המשפחות השכולות. המשפחות השכולות, אנחנו חווים את באמת את הזיכרון יום-יום, שעה-שעה. ככה שהיום הזה הוא באמת יותר כלפי עם ישראל, שבאמת מגיע בהמונה, ואנחנו פוגשים כל שנה גם ביום הזיכרון וגם ביום השנה באמת חברים ואנשים גם שלא הכירו, פשוט מגיעים ורוצים להתייחד, וממש רואים תופעה מבורכת של בני נוער שפשוט לוקחים על עצמם מתנועות נוער וכל מיני ארגונים להגיע לבתי עלמין צבאיים, לפקוד קברים גם של חיילים שנהרגו במלחמות כבר לפני לא מאה שנים, וגם של נפגעי פעולות האיבה, ומגיעים ומתייחדים, וזה ככה יום שמאחד את כולנו, דתיים, חילונים, ימין ושמאל, והאירוע באמת... אני לא יודע אם הוא מאחד כל כך בימים האלה, אני רוצה לשאול אותך, למה בן גביר מתעקש ללכת לבית העלמין הצבאי, כשהוא יודע שהוא לא רצוי שם, כשברור מראש שזה לא ייגמר טוב, ששמענו עכשיו אם שכולה שאומרת אל תבוא, למה אתה עושה דווקא? למה הוא מתעקש? אני חושב שברור לכולנו שיש בבתי הקברות, כמו שהכי פיקד על חיילים, שהוא לא שאל לאף אחד לזהותו, לא הדתית ולא הפוליטית, ואסור שכך גם יהיה, וכך גם צבא הגנה לישראל נוהג. ולכן, כמו שיש משפחות שכולות שפחות אולי מרוצות או מרגישות לא בנוח מכך שהשר מגיע באמת לבית העלמין בבאר שבע, יש לא מעט משפחות שכולות שמאוד רוצות שהוא יגיע, ומכבדות ומתכבדות בכך שמגיע נציג שלטון, שר בממשלת ישראל, שמגיע לכבד את האירוע. ואני חושב שבאמת אולי זה תפקיד שלנו ושלכם, של הפוליטיקאים ושל התקשורת, באמת לקרר את האווירה הזו, לדבר קצת יותר באחדות, כמו שהיה את הפרויקט המאוד מבורך על זה, שלהגיע לבתי עלמין נציג אופוזיציה וקואליציה. אני חושב שגם בכוח שלכם בתקשורת, הוא באמת קצת לקרר, להוריד את הנושא הזה קצת מסדר היום, לתת לעם ישראל להתייחד באמת עם האנשים ששילמו את המחיר היקר ביותר שיכול להיות, הורים, אחים, ילדים וילדות כמובן, חיילים הגיבורים שלנו שמסרו את נפשם, ועצם זה שמגיעים אזרחים ונציגי ממשלה לבתי הקברות, זה נותן כוח ומכבד את אותו מעמד ומכבד את היום. אבל אתה יודע, אבל המעשה בשטח הוא הפוך. אתה יודע מה יקרה? כולנו יודעים מה יקרה, בן גביר יודע מה יקרה. הוא יגיע לבית העלמין בבאר שבע ויהיה בלגן כזה או אחר. למי זה טוב? זה לא טוב לאף אחד, לכן אני אומר, שמעתי, קמתי ככה שהיה רעיון של משפחות שכולות שאמרו שהם יגיעו לפני ולא השתתפו בתקסים. אני שומע על ככה שיש דווקא גם משפחות שכולות שיקפידו להישאר גם במהלך כל התקסים, כדי באמת לכבד את נציגי הממשלה שיגיעו. אני חושב שבעצם... הנה, אתה רואה כבר כמה שרים... עיסוק שהוא לא ברילה. גם כבר כמה שרים, כמו השר גולדקנופ, כמו סגן השר טסלר, הודיעו שהם מוותרים על ההגעה שלהם. זה לא משהו שאתם שוקלים? אני לא מחליט במקומו של השר, אני רואה את הנוכחות שלו גם כאח שכול, אבל גם כחבר במפלגה ופוליטיקאי, נציגות של אנשי שלטון, של ממשלה, של חברי כנסת ושרים שמגיעים לכבד את בתי הקברות, את בתי העלמין, את הנופלים. ואני חושב שהשיח סביב הנושא הזה צריך להיות מאוד ממלכתי. גם היו תקופות ששלטון אחר וממשלה אחרת, וגם בשלטון הקודם אני זוכר שהיו כמה אמירות כלפי שרים
שהגיעו לבתי העלמין. אני חושב שכמו ששמעתי הבוקר, באמת לא מעט חברי כנסת, שהם גם אחים שקולים שמתבטאים בעניין הזה, של לשיר את בתי הקברות מחוץ לשיח, לכבד את המעמד, לכבד את הטקסים, נעמוד יחד בצפירה, נתייחד עם, באמת עם הנופלים, לחזק את המשפחות שבאמת חיות עם האובדן הזה יום יום שעה שעה, והכוחות שהמשפחות, את ההורים, את הכוחות הגדולים שהם מקבלים מהחברים שמגיעים, מהחיילים, מהמפקדים שהיו לאחים ומהחיילים שלו, וגם כמו שאמרתי באמת מאזרחים שבאים לחזק, וזה באמת יום שהוא מאחד את כולנו, ואני חושב שחובה עלינו ממש לשמור עליו בכל הכוח, שככה הוא גם יישאר. כן. תן לי לסיים לשאול אותך רק קצת מהפוליטיקה האקטואלית. בן גביר וסמוטריץ' הופתעו לגלות שחאן אל-אחמר לא יפונה בקרוב, כפי שהממשלה מודיעה לבגץ. מה, הם באמת חשבו שיפנו את חאן אל-אחמר? אז כן, כמוך גם אני לא מזמן ראיתי את הפרסום סביב עוד פעם תשובת המדינה בעניין של חאן אל-אחמר. אנחנו בסיעה באמת מגבים את השר סמוטריץ', שלמיטב הבנתי הוא זה שאמור לתת את התשובה בהסכם בינו לבין באמת שר הביטחון, בתור שסמוטריץ' גם הוא שר במשרד הביטחון והנושא הזה נמצא אצלו. וכן, אנחנו מספים שחאן אל-אחמר יפונה, זה החדר שם ישוב על כנו. טוב, נמתין ונראה. חבר כנסת קרויזר, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה.